בוקר טוב! יש לך מה להגיד היום? שיהיה אחלה טיול! עם הרבה עניינים, זה מה שיש לי להגיד. אני עוד פעם? תגיד לי, במי תכנן את המסלול הפעם? אתה או אלמוג? לא, הפעם זה אלמוג, אלמוג מדריך, אלמוג תכנן. וואלה. כל הקרדיט לאלמוג זה אלמוג חתך, מספר אחד. וואלה. מה קורה, יוסי לי? איך אתה? אלמוג, יש לך מה להגיד היום? יש לי להגיד שיהיה בוקר מבורך. טיול מהמם, זה אזור מדהים, ואתם הולכים ליהנות מכל רגע של צפייה. תסלמיד, הכביש הוא מתרסק היום? חס וחלילה, מקווים שלא. אם יהיו קצת דברים מעניינים, אני מקווה מאוד שכן. זה השמש של הקבוצה. טוב חבר'ה, הסופה 150, טיול ראשון איתה. בואו נראה מה זה. למרות שהבנתי, הסוללה לא נגמרת. לא נגמרת הסוללה חברים. תראו מי הגיע, יוני הגיע איתנו היום, מנהל יוני. שנתיים של מסע ומתן והוא הגיע. בסוף אני מגיע. אה? היום אל תבנה עליי. מה זה אל תבנה עליי, אחי? אל תבנה עליי. חבר'ה, תקשיבו, אתם התחלתם להתקלקל. תשמור את המצלמה למסלול, אחי, יש מסלול בחזור. עוצרים במסלול, מלא קפיצות עניינים. כן. טוב שרפי לא איתנו. רפי לא איתנו. טוב שרפי לא איתנו. יאללה, בשעה טובה ומוצלחת. יאללה, בשעה טובה. טיסה נעימה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע. לא. הנה התחלנו
איפה בחול יש דברים כאלה, נעלה. הנה, חול בבית, חבר'ה.
פה, פיתה דרוזית, רמה מאוד גבוהה. גם גלידה. הכל יש לך. תודה רבה. אה, דימוצ'קה. קיבל חלה, אדמון שלומי היקר, מה נשמע? מה קורה, מה קורה? מאוד, חליפה מאוד יפה. קיבל היום, שונגלר, דימה, שונגלר. אהבתי את החליפה שלך מאוד. אהבת, אהבת? כן. תודה רבה. אני מחפש צבאי, אחי, אתה יכול לעזור לי? מצלמה, אני לא רואה נופלים. לא רואה נופלים. אני יכול לקחת את הכלי שלך? קדימה. למה לא? הבעיה שאני אתפך איתו. לא, למה לא? אתה יודע מה? אתה יודע מה, אני אגיד לך משהו? ובאמת אוהב אותך, אמן שתתפך. וואי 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 ما داين 92% سوليله اخي بטח شيسا انت غلوب انا كفص عشان لو كزوت عليا بس ده عليا كشالو ايه لو كلا اخي יש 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 אלכס انت تلخص على كلوم נתק אותו, אלכס, נתק! אתה בנית על אלכס, לא? כן, חיים שלה, אני אחבק אותו עכשיו. חיבית אותו? בסדר? חיבית? חיבית? יאללה. אמרת לך, דימה, צלם. תודה, תודה, חיים. לא, לא, שמתי ברק, שמתי ברק. לא, לא, לא משנה, תחבא. אל תסמוך על ברק. ארבע. רגע, ברחתי עם הגז, ראית לאיפה? לא הגזבת אותי, אחי. לא הגזבת אותי. זה היה יפה. מה קרה? הייתה פה נפילה. היה? ברוך השם. כיף שזה לא אני. ניצלת בנס היום. תשמע את זה טרקטור. אימא, קיבלת את הסרטון שלך. כן. הנה, קיבלת. אמרתי לך, דימה, אלכס בחיים. הוא לא מאכזב. לא, מאכזב. זה היה טוב. וואו, קלטתם? אבל בן אדם הם מגונים הכל. ברוך השם. וואו. מוכן דימה? רכבת!
23 וחצי היה עושה בשבילך ככה, אחי. מה קורה, חבר'ה? איך הטיול היום? טוב יוסי, טוב! איזה זין של כלי זה! 4 על 4 בן זונה לא עולה, אני מ-800, עליתי כמו מים! רד ממנו לאט אחי, רד! תן גז, תן! אופה, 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 איך היית קדימה? באימא! איזה קדימה, אתה את הגז אף את האחורה, אף לך בן אדם יכולה נפש. תן, בעדינות, תן. תן, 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 תן. סע, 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 סע. גז, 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 תן גז. יש לי 3 שניות אל תדאג, סע, סע יוני, סע. אני עוזב אבל את הברקס. הכל בסדר, סע. תן גז קבוע, יוני. גז קבוע, גז קבוע. גז קבוע, לא חזק, קבוע. יופי, תן, תן. קבוע. קבוע. תן. עצור. לאט, לאט, כן. טוב אתה. אני אמרתי לך, היה לי גם עליות אצלי עם הסופה. בואי, אני עולה את זה בשינה. סע, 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 אל תעזוב גסטל, סע. נראה לך שאני מסתבך יד הפוק, אני לא רוצה להעביר את זה. בית
אתה בעגלה? אין אתה בעגלה? תשמע, תכלס, אני חייב להגיד האמת אחי, והכי האמת, הם השתפרו בכלי הזה משמעותי מאוד, חד משמעית אחי. אפשר להגיד הרבה דברים, אחי, יש תמיד מה לשפר קודם כל, אבל תשמע, בכלי הזה הם השתפרו אחי. שלא ירגיש נחות אחי. אבל לא עבד, למה קראת את זה? למה? רגע, איך עושים? אחי, זה חד פעמי, נו. שוח אותי, אחי. שוח אותו. שוח אותי. איי, איי, זהו. וואה, קראו כמו בלד. קראת את זה? בטח. חצפנות? יאללה.